תודה טובים לכל גולשי הפייסבוק של הקריאה האקדמית. אנחנו נמצאים פה עם דורון מדלי, שהוא בטייטל שלו, תגיד לי אתה, כי אני מתבייש. אני דורון מדלי, זה טייטל מספיק נראה לי, לא? פזמוני מספר אחד. ואבי אוחיון שגם הוא פזמוני מספר אחד. נכון. אז מי בעינכם הוא המספר אחד הגדול יותר? דורון. סכמו לי בבקשה את הפאנל שערכתם פה, ממש אתה. זה היה פאנל שהתעסק במעמד היוצר ובעניינים הכספיים, ואיך אפשר להיות יוצר בכלל בישראל, יוצר שאינו מבצע את שיריו, שבזה אנחנו ממש אחדים. פתאום חזרנו להיות יוצרים שאין להם שאיפה להיות זמרים. ספרו לי בבקשה, בואו נחזור אחורה בזמן, ספרו לי על הלהיט הראשון שכתבתם. יש שירים שהצליחו, השמיעו אותם הרבה ברדיו, אבל להיט, להיט זה כאילו, כשאנחנו אומרים להיט זה חד משמעי. כאילו זה אי אפשר להתווכח, זה שאם אתה בא למישהו, ממשיך לשיר אותו, אתה מתחיל, עוד לילה ומיטה קרה. זה הלהיט הראשון שכתבתי, כן, לגמרי, של עומר אדם. תחברו, אוקיי, עומר אדם. ואתה? גם אני יכול לעוף בלי לדעת לעוף, אבל להיט האמיתי זה אם יש גן עדן. והאמנת שזה יהפוך להיות כזה להיט? אני לא ידעתי מה זה להיט, או מה זה המקצוע הזה, או מה אני אמור לדעת או לא לדעת. לאבי ואני יצא הבוקר שיר ביחד שעשינו עם משה פרץ. פעם ראשונה שאנחנו עושים שיתוף פעולה ביחד, ועוד עם משה פרץ, גם שלושתנו כתבנו והלחנו, השיר קוראים קרמלה. הוא יצא היום בשעה 10:30 בבוקר. בפאנל אתה אמרת שיש הבדל בין להיות כותב שירים לבין להיות כותב להיטים. נכון. אתה יכול בקצרה לדייק? ברור, יש מה שנקרא את אומנות המוזיקה וכתיבת השירים והפואמה והפרוזה וכל מיני סגנונות, אבל בסופו של דבר אנחנו ממש עובדים במוצרים, מוצרי צריכה פופולריים למדינה שיש בה 15 חודשי שמש מתוך 12, יש בה חתונות, יש בה מסיבות, יש בה קיץ, יש בה הרבה מאוד אומנים שהקיום שלהם הוא בעצם בהופעות חיות, והם צריכים לעתים מדינה שרוצה לרקוד, אבל המושג מהפכה של שמחה שטבעתי בשיר שלי מהפכה של שמחה זה זה. זה לא סתם יצא לי איזה משפט נחמד, רציתי שיהיה פה באמת מהפכה של שמחה. חלק מהסטודנטים של הקריאה האקדמית אונו בוודאי רוצים להיות כותבי להיטים כמוכם, איך הם יכולים לעשות את זה? קודם כל, חשוב מאוד לכתוב בעיפרון. כדי לדעת למחוק. לא, אני באמת חושב שקודם כל צריך נורא לאהוב את זה. זה לא עכשיו לנסות לעשות להיט ולרצות לעשות. קודם כל צריך בשביל עצמך לרצות שיצא לך שיר טוב. ולשבת ולאהוב את זה, ולאט לאט גם, אתה יודע, עם ההתמדה, ועם הזה, זה עם האוכל בא תיאבון במקצוע הזה. אבל שיתחילו ויכתבו עוד ועוד ועוד. אני, שכתבתי שני שירים, רציתי להוציא סינגל, באתי לחבר שקוראים לו יאל מזיג, אמרתי לו, אני רוצה להוציא סינגל, אמר לי, תכתוב 20 שירים, ואז נבחרת אחד. היום אני יכול להגיד להם שה-50 שירים הראשונים שהם יכתבו, ה-50 השניים יהיו הרבה יותר טובים. יש עניין בישראל שרוצים להפיל את כל המלחמות ואת כל מערכת החינוך ואת כל הקריסה והכל בשירים. צאו מזה, אני צריך לשיר משהו במקלחת, אני צריך לשיר משהו עם האחיינים שלי. מריה קרי, מה הבעיה? צריכים לעשות מלא מלא דברים כאלה. מוזיקה, יש לה, וואו, חייבים להפסיק לחלק ציונים למוזיקה ואז יהיה אפשר אולי ליהנות ממנה. עזבו איכות, עזבו רדוד, עזבו גבוה, נמוך, איכותי, לא איכותי, וזה לא כל החינוך של הילדים שלכם תמון בזה, הם צריכים לרקוד. משהו להוסיף בקצרה? שירים קצביים צריכים להזיז פה את הרגליים ואת הטוסיק, וזה התפקיד שלהם. ואם זה קורה, ניצחנו. אז גם אותנו עכשיו מעיפים ומזיזים לנו את הרגליים ואת הטוסיק מהאולם, אז תודה רבה לכם. מעולה.